פרק ח', פסוק א', פרשת עקב. כל המצווה אשר אנוכי מצווך היום, תשמרו לעשות, למען תחיון ורביתם ובאתם וירשתם את הארץ, אשר נשבע השם לאבותיכם. כן, נתחיל מהסוף להתחלה. למה אתם מקבלים את ארץ ישראל? הדבר חוזר לעצמו כמה וכמה פעמים. לא מרובכם, לא בגלל העיניים היפות שלכם, אלא מסיבה פשוטה, אשר נשבע השם לאבותיכם. כמו שאנחנו מתחילים בכל תפילת עמידה, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ויעקב. אבל כאן באבל. כל המצווה אשר אנוכי מצווך היום תשמרו לעשות. הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, בייר באריכות בפירושו לתורה בפרשת אחרי מות, שארץ ישראל שונה מכל הארצות וכדור הארץ. ארץ אלרגית, אלרגית. והיא מקיאה. מקיאה את עובדי עבודה זרה, מקיאה חוטאים, מקיאה פושעים. יש לה קיבה מאוד רגישה. היא אלרגית ל-613 דברים. אלרגית. לא כמו כל כדור הארץ. בתאילנד עושים כל התואבות שבעולם. ובייחוד באים מה שמכונה. מעולם הארץ לא הכיר אותם. זהו, וכהנה וכהנה. ארץ ישראל לא ככה. תשמרו לעשות, למען תחיו ורביתם, ובאתם ורישתם. כל אפרט, כל מכונה, כל מתקן שבן אדם קונה, הוא מקבל בנספח אליו חוברת. איך לנהוג באותו מכשיר. חוברת יצרן, הוראות יצרן. מכונית זו צריכה בנזין. מכונית זו סולר. מכונית זו גז. מכונית זו חשמל. אם לא, היא לא זזה. אם תיתן משהו שונה, גמרת אותה. וכך עוד פרטים כהנה וכהנה. כך, כמה לחץ אוויר צריך נס בגלגל. בלי סוף פרטים. איזה בטריה, מצבר, וכדומה. תזכור, רגע, צריך טיפול 5,000, טיפול 10,000, בקיצור, הוראות יצרן מה לעשות. ולכל מכשיר כתוב בתקנון. יש אחריות, שנה, שנתיים, שלוש. אבל אם לא תתנהג בהתאם להוראות היצרן, אחריות בטלה. אחריות בטלה. כי לא עבדת בכפוף להוראות. אז אני שואל אתכם, אם לכל מכשיר פשוט או מסובך כל כך הרבה הוראות, ואי קיום ההוראות מבטל את האחריות, אתה שם כספך על קרן הצבי, אם אתה קונה דבר ולא מקיים מה שנאמר. היום קוראים לזה בשפה החוקית גילוי נאות. הקדוש ברוך הוא נשא לנו גילוי נאות. ככה מסביר רמב"ן באריכות. שהארץ הזאת היא אלרגית. והיא תקיע. מי שקלקל לה את הקיבה יעוף החוצה. אני מניח שרוב האדם לפחות פעם הקיעו. הם מבינים מה זה המילה להקיע. לא כולם, אבל חלק מבינים למה מקיים. אתה אוכל דבר שהגוף לא סובל, ולא רק אתה, גם כלב, כלב אוכל הכל בכל השפעה. אבל אם הוא אוכל משהו שלא מתאים לכלב, גם הכלב מקיים. אז תתחילו לסגל לעצמך את המחשבה. נכון, זו מחשבה מוזרה, מה נעשה? שגם הארץ מקיאה. אבל מן המשל, נלמד תמיד את הנמשל. אז אתה רואה שאדם מקיא, שחיה מקיאה, אז גם הארץ מקיאה. אז
אם אלוקים היה נותן לנו ארץ, ולא מגלה לנו למה היא אלרגית. ואז היה קורה מה שקורה בצהרת, רעב, מה אני אגיד לכם, מגיפות, שלא לדבר על אויבים, על מלחמות, על שונאים, על שריפות, כל כך הרבה צרות, חלק מהם פורטו בפרשת בחוקותיי, 49, נרחב יותר פרשת כי תבוא בספר דברים, 98. ואז, וכל הכללה שלא כתובה בסרט הזה, אל תחשוב שמספר הצרות בעולם זה 98. עוד אף אחד לא ספר את כולם. ושגמור לספור, פתאום תבוא עוד איזו קורונה חדשה שלא כתובה בספרים. אז אומר, הקדש בחור, אני יש לי במאגרים, עוד כל הכללה שלא כתובה. אז למען הגיעות, הגינות, אני מספר לך עכשיו שלא כדאי לך להתחיל עם הארץ. זה מה שכתוב כאן. למה תחיו ורביתם, ובאתם ורשתם את הארץ, אשר נשבע השם אלוקיך, אשר נשבע, אתם שמים, אשר נשבע השם לאבותיכם, הוא נשבע שהוא ייתן, אבל הוא סיפר להם מה זה כולל. יש כאן אנשים, כביכול, אני אומר כביכול, שופטים, פרופסורים, פוליטיקאים, מה לא, שהם מחדדים את עצמם אינטלקטואלים, חוקרי מדע, אז תגידו לאנש, איש בר לא ידע, אומר תהילים, חסי לא יבין את זאת. אתם עוסקים בניסויים, בניסיונות, אם קורונה זה כן שפעת או שפעת זה לא קורונה וכדומה. בכל כדור הארץ, עם כספי עתק. תגידו לי, התזה הזאת כאן, הנוסחה הזאת שקראתי, לא עומדה במבחן הניסיון? תגידו לי. הניסיונות כתובים על דפי ההיסטוריה בדם ודמעות. ותמרות השן. האם יש תזה בעולם שהוכחה כל כך טוב, כל כך אמיתי? לא. אילו גרנו בטיבט או בדפל, או אני יודע איפה, באוסטרליה, אז זה לא כל העולם היה יודע. אנחנו חיים במרכז העולם, בכל ההיסטוריה. מקום חיבור שלוש יבשות. הווה אומר, כל מה שקרה כאן נמצא בדפי היסטוריה. מוכר לכל בעולם, בעבר רק לעולם המערבי, דרך הנצרות והאסלאם. בהווה גם לעולם המזרחי כולו, כולל סין, כולל הודו, כולל כל אותם ארצות. וכולם יודעים מה היה כאן. יש לי ספר. שכתב אחד ממייסדי תנועת העבודה בישראל, מפאי קראו להם פעם, מפלגת פועל ארץ ישראל. הוא כמו כולם, היה בילדותו אדם דתי, חרדים, פאות. הוא עלה לארץ, הוא השתייך לגדוד העבודה. גדוד העבודה, הם עשו את הכביש של עד אנג'לקה מגבעת שאול, ועוד הרבה פרויקטים. אחר כך הוא גויס לשירות ההגנה ושייכו אותו למחלקה שקראו לה השין יוד, שירות ידיעות, שבימינו קוראים זה שבק, שתפקידו היה לרגל. היות שהוא בא מפולניה וידע פולנית ועוד כמה שפות, אז שיבצה אותו ההגנה בעיר העתיקה, לבדוק מה הלך הרוחות שם, אצל הנוצרים, יש הרבה סוגי נוצרים. החל בקטונים, פרוטסטנטים, אורתודוקסים, הרבה סוגים. אז הוא מספר, הוא כותב בספר שלו. יום אחד הוא בא לראש הכנסייה היוונית. הקתולים הם מתגלחים, הכמרים מתגלחים, שיער קצר נורמלי. הנוצרים האלה, היוונים, עוד סוגים, הם
מגדלים שערות ארוכות עם זקן גדול. הוא מספר שיום אחד הוא נכנס לראש הכנסייה היוונית, והוא מצא אותו קורא בספר דברים. הם יודעים עברית, יודעים לקרוא, יודעים הכל. ואז הוא פונה אליו. הם היו בקשרים, בידידות. תגיד לי, איזה עם קשה עורף אתם? אלוקים החזירו אתכם לארץ אחרי 2000 שנה, מה שהוא לא עשה לשום עם. הוא לא החזיר שום עם למקומו. אולי למדתם היסטוריה על דידת העמים. בטורקיה לא גרים היום טורקים, ביוון לא יוונים ובאיטליה לא רומאים. כל עם גירש את העם השני. אתם חזרתם, העם היחיד. וזה מדובר לפני מלחמת השחרור. עוד לא הייתה לנו מדינה. אז תגיד לי, למה אתם לא מקיימים את כל מה שכתוב בתורה? אתה לא פוחד? אתה לא פוחד מה שכתוב כאן? הוא מוזיק את ספר דברים. ואיזה עם כשעורף. הרי עד היום אלוקים הוכיח שמה שהוא אמר, הוא עשה. גם אם זה היה כואב. הוא החזיר אתכם לארץ בגלל שהוא אוהב אתכם, את היהודים. אתם רוצים עוד פעם שיזרוק אתכם? זה היה עוד לפני 48. כל העמים יודעים את זה. התזה הזאת הוכחה. שאם מי שלא שומר כאן את התורף, אז מה יצא לכם? הקמתם ועדת חקירה אחרי מלחמת יום כיפור. סליחה, למה לא הקמתם ועדת חקירה אחרי מלחמת ששת הימים? רק על כישלונות מקימים ועדות חקירה? שלא מגיעים לתוצאת אמת? למה לא הקמתם ועדת חקירה אחרי ששת הימים? באיזה זכות ניצחתם? כשכל העיתונות, כשכל גורמי הביטחון אמרו שאנחנו נובס, כולם. והנה ניצחתו. למה לא עשיתם ועדת חקירה? למה ניצחתם? כי ידעתם את התשובה מראש. כוחי ועוצם ידי. אבל היום, השבוע לפני זה אמרתם, אין לנו כוחי ואין לנו עוצם ידי. אני ראיתי במו עיניי את בתי הקברות הגדולים שהכנתם בגן העצמאות בתל אביב. בפארק הלאומי רמת גן. למה עשיתם ועדת חקירה? עשיתם ועדת חקירה אחרי מלחמת לבנון. גם היא לא הגיעה לתוצאות אמת. כי אנשי ועדת החקירה, כמו אתם תיקחו עכשיו, כמה עברים, ותעשו ועדת חקירה למה שמזורחת בבוקר ולא בלילה. אף אחד מהשופטים שלכם לא ראה שמש מים בכלל. אף אחד מהשופטים שלכם לא יודע מה זה יום ולילה, אז מה אתם רוצים שיעשה חקירה? אתם מדהים ועדת חקירה שמראש, אפריורי, כופרת בתורה, קיומו של אלוקים כן או לא, זה כבר לא עשיתי, משאל ביניהם כמה כן, כמה לא וכדומה. הם אינם מסוגלים להגיע למסקנה, חטאים תרדוף רע. כמו שאומר הנביא, רע ומר על עוזבך את השם אלוקייך. אמרו לי בבקשה, האם אחד מהשופטים בכל הוועדות שלכם מסוגל להגיע למסקנה כזאת? ולא, הוא סובייקטיבי. הוא לא אובייקטיבי. האלף בית של שופט שהוא מסוגל להגיע לכל מסקנה שהיא. במידה והדברים יוכחו. כאן הדברים מוכחים, הוכחו, ידועים. אז מה אתם עושים ועדות? הנה יש לכם את הוועדה. וכדי שנדע בא האסון הגדול מתי, דווקא בשמחת תורה. למה דווקא בשמחת תורה? למה לא 40 לפני זה, 40 אחרי זה? כדי שהוא רצה לראות, אתם עושים את התורה, במקום לשמוח ולרקוד עם התורה הקדושה, שנערצת על כל יושבי תבל, אתם הולכים שם לעשות מסיבה, לרקוד עם עבודה זרה, עם פסל באמצע, עם תועבות מכל הדדים, אתם, אותם יישובים, קוראים להם עוטף עזה.
עכשיו אתם מבינים, אולי, לא בטוח, שכל יום שהייתם שם היה לכם נס. במקום שתבואו כל בוקר להתפלל לקדוש ברוך הוא, תודה רבה שאתמול ערבים להרגו אותנו. ערבים? איך אתה גזעני, דחילק? מה ערבים יכולים להרוג יהודי? להגזמת? יהודי הורג יהודי, מבין. יהודי הורג ערבי, אני גם מבין. אבל יכול להיות שערבי הרוג יהודי? כאלה טובים, נחמדים, אה? כי זה הרקר מזהירים. אז עכשיו אתם מבינים? כל יום שחייתם, שקמתם בבוקר, ולא רצחו אתכם היה נס, עכשיו אתם מבינים? האמנתם. החמאס, הוא קרא לו משהו, מטמורפוזה. הוא הפך מנחש לפרפר. וואלה, כזה יפה, קופץ מפרח לפרח. וואלה. הוא לא הפך, אתם מטומטמים. הנביא צעק, יחליף כוש יורו ונמך ברברותיו. אז היה לכם ניסים. עכשיו אתם מבינים? נו נראה. כמה אחוז מביניכם מניצולי ארבע יישובים מחקו, אחרים נפגעו. כמה חזרו בתשובה? בודדים. בודדים. הרי ראיתם לבד שהשם שמר עליכם 40, 50, 70 שנה שם ביישובים. ראיתם. מה שעשו לכם בשמחת תורה יכלו לעשות גם לפני 70 שנה ו-30 שנה. אז מי שמר עליכם? צה"ל? כיתות הכוננות שלה להם נשק? מי? מג"ב? מי שמר עליכם? ראיתם? אנחנו אומרים בתורה, אני מחצתי ואני ארפה, אני עמיד ואחיה, ואין מידי מציל. הקדוש ברוך הוא שמר עליכם. היום לא הגיע הזמן שתכירו, תודו, אל תתביישו. חטאנו, אבינו, פשענו, טמטמו אותנו, אלה שבאו מרוסיה. חשבו שהם קראו דוסטודייבסקי וטולסטוי, אז זהו. לא, לא. הנה, הוכיח סופו על תחילתו. זה מה שכתוב כאן. כל המצווה אשר אנוכי מצווך ותשמור. למה תחיון? תחיון ולא ירגו אתכם. ורביתם ולא יחתכו אתכם. ובאתם ורשתם את הארץ אשר נשבע השם לאבותיכם. אפילו מאדם אחד יתעורר לחשיבה, בעקבות הדברים שדיברתי, כבר היה כדאי מאמץ. ויש יותר מאחד. יש הרבה. ואנחנו מתפלים יום-יום, כולנו על כל אחד מאיתנו, על עצמו ועל כולנו. אחזירנו בתשובה שלמה לפניך. ורק על דבר אחד אנחנו אומרים שהוא רוצה. אלוקים לא רוצה לא קורבנות ולא כסף. ולא זהב, יש לו את הכל, הכל שלו. הדבר אחד אנחנו אומרים, ברוך את השם הרוצה בתשובה. את זה הוא רוצה כי אין לו. את זה הוא רוצה כי יש בחירה חופשית שנתן לנו. אבל הוא רוצה, כרחם אב ובנים, שכולנו, גם זרוקי עוטף עזה, גם מגורשי הצפון כמלא אלף, אתם מבינים מה זה? 100,000 אנשים הם אומלסים, נודדים כמו צוענים ממקום למקום. והשם אומר, שובו אליי ואשובו אליכם. אם תשובו אליי, תחזרו גם לבתים שלכם. אם תשובו אליי, יותר לא תצטרכו לסבול צרות כאלה. יהי רצון שנראה זאת עכשיו ממש ונאמר אמן.